מה קורה? מדוע אתם עכשיו מפגינים? בוקר טוב, אנחנו מצפים מראש העיר שיתמוך בנו ויעזור לשנות את המצב האבסורדי של 39 ילדים בכיתה, בשלוש כיתות כבר במשך שנתיים, והכוונה להמשיך את זו שנה שלישית. זה בידיים של ראש העיר, הוא יכול לעשות הרבה בשביל זה. קראנו לו להידברות, זה טרם קרה. אנחנו מצפים שהבטחת הבחירות שלו תתממש והוא יפעיל לחץ איפה שצריך. במשרד החינוך, וגם העירייה עצמה יכולה גם להפנות תקציבים, גם משאבים, על מנת להביא לשינוי הזה. הילדים שלנו סובלים, לא נפתח את שנת הלימודים. ניסיתם לפנות אליו? ניסינו לפנות אליו, הייתה תחילה של הידברות, לצערי זה נעצר באמצע. אני מניח שאחרי היום יהיו ניסיונות נוספים. למה הוא לא נענה לבקשתכם לדעתך? הוא טוען שלמעשה ידיו כבולות, אנחנו לא מקבלים את הטיעון הזה, אנחנו יודעים והראינו לו שידיו משוחררות, הוא מחויב להבטחה השלטונית שלו, אנשים כאן הצביעו עבורו ומצפים שלא נמשיך ללמוד 39 ילדים בכיתה בדיוק על הדברים עליהם הוא הצביע. יש דברים ספציפיים שהוא יכול לעשות ואנחנו קוראים לו ומבקשים ממנו להמשיך לעשות את זה.